הולכים לעצור אותנו. כאילו... אתם מתבקשים לעלות לאוטובוס שבגב שלכם ויתנו לכם לרוץ את הקילומטר האחרון בשטח. ואני אראה ושיפתח מה שיש בלב, שאני אקום, אני אגיד ככה זה אני וזה לתמיד, שאולי תרצה ותאהב אותי כמו בחלום רק באמיתי, כולם יראו אמצע הרחוב כמו הכוכבים רק שמקרוב. שאני אבוא ואני אראה ושיפתח מה שיש בלב, שאני אקום ואני...